Hi, shalom, Hello. how are you doing there? If you want little by little, then you say le'at le'at, because le'at would mean slow. How are you doing there? Slowly possible. Le'at le'at. Le'at le'at is best. Good. Para para is, yes, para para, but just one thing after another. Yep. כמו זה, זה עכשיו וזה אחר כך. פרה ופרה. It's a good יש לזה גם המשך, מי שרוצה בפרטי. על הפרה פרה. זאת הבטחה, that's a promise. Okay. Zif has some continuation of the story about פרה פרה. אני חושבת שאני יודעת. אבל כן, זה כן בפרטי. טוב, חברים שלי, טוב לראות אתכם. שוב, היום. אני חושבת שאין לנו פה אנשים חדשים. New people here? Yeah, Lucy, יפה, ברוכה הבאה. Welcome. Okay, so I just need to know if I need more, if you need like more orientation or we need less orientation. That's all. If you've seen previous meetings recorded, then you probably know what I'm gonna say. כן. את מתקדמת, מן הסתם. אני ראיתי את הסרטון או שתיים. אהה, יפה, יופי, יופי. אז אני לא אחזור על דברים יותר מדי. אז מה יש לנו חדש גם? אז כרגיל אנחנו... אני צריכה... תמיד שוכחת להציג את עצמי רגע. אני אליסה זינגרמן from thehebrewhub.com. It's a Hebrew school... it's a Hebrew online school for grown-ups who are learning Hebrew, and you are all welcome here in this Hebrew Practice Project, which is a free event to attend, thanks to our patrons, and let me name them again, never tired of thanking them, because thanks to them we are all here. Their names are Larry, Frank, Gail, Linda, Vanessa, Michael, Cheryl, Sarah, Natalie, Valerie, Diana, Orlando, Ronit, Lisa, John, Odili, Doris, Anna, Sean, Derkin, David, Ola, Julieta, Karina, Kara, Brett, Barry, and Sandor. Toda rabba lachem. Thanks to you, we are all here. Now, we meet on Mondays, but we do have other days. So on Mondays, there are three teachers here. So we have the luxury of splitting into levels and being able to... To be very specific about the level, but we also have a meeting on Thursday and on Friday. Thursday is meeting this with Ziv, and Friday is meeting with Nastya. So it's guided. It's with a teacher, and I've just added. Let me show you for everyone. Just make sure that you've noticed. If you go to the practice project page, there is a form you can fill, giving your email here, everywhere, here and below. If you do it, you will receive a notification 1 hour before the Monday event takes place. And I have updated it because I was getting many questions. Wait, not here. I was getting questions about the other meetings, so I went here. Here, this kind of email. Yeah, that's me sending it to myself just automatically. I've updated the description, adding more information about meeting on other days. When we meet, how to find, you will not get an email notification, but you will have a WhatsApp notification. Where's the WhatsApp? Here it's all clear in the email. Again, how to get this email with Monday reminder at the page, at the Hebrew, so it's thehebrewhub.com/practice. Okay? This, and you'll get this email with all the links. And all kinds of nice stuff as well. Alisa? Yep. Is there anything to say about the level of the meetings on Thursday and Friday? It's not specific because we have one teacher. So teachers are doing their best to keep everyone involved. The luxury of leveling is for Monday when we have many. As we keep growing, maybe we will be splitting other meetings. That's like in planning, but not yet. Okay. Thank you. Welcome. Good question. Thank you. Okay, so yeah, that's here. That's what I said. We'll invite the second teacher to Friday or we will see. We will see. This thing, I keep saying that.
this meeting is recorded and posted for others to watch, to see, to get inspired and come and join us. Again, it's less intimidating to come and join us after you've seen that we're friendly here and it's fun. Now, our practice project, teachers are giving private lessons, contact them. It's not through me, not taking any commission or whatever. Contact Ziv, contact Nastya if you'd like to have lessons with them. How to contact, WhatsApp is the best. In any case, you can always write to me. I'll forward you to them. News, the school news. This is something I always also start. I am saying the news is that today is the last day to join our advanced book club. And there will be more joining windows will be opened for intermediate a bit later. But it's opened more often. Advanced is open once. And then it's closed for months because the advanced readers are reading a novel. So we start with the evening. אם זה בסדר, יש לי שאלה על הספר הזה. צריכים לחנות את הספר? או מאיפה הם קונים? אני שולחת את כל הלינקים, כל הלינק. I'll provide you with all the links, what to do. But yes, to be okay with the copyright, we do have to, I will give you the link where to go and buy the book. You will, of course, have this book by me uploaded and divided by chapters. And I'm doing all kinds of like support materials and uploading to link you as well, but privately, because I believe you. And if you kind of register to the book club, I believe that you are buying the book, you know. So yeah, that's you and copyright. You and your conscience with the copyright, but you will have all the materials, you know, ready. Better. I believe okay. You. Okay. There's something I sent today about the book club, which is advanced, closes now for several months. Book club advanced closed for several months. Also something I've been inviting, if you haven't received my email, today I'll show you. I'm inviting you here. Here's a cool New Year language conference, and I'm giving a talk there. Here's me. Yeah, it's all talk about the beginning stages of language learning. It's fun to be there because there are star speakers there. Not like me, it's just me, but there is a wow. If we look at this, I think it's worth it, you know, visiting and listening to these people, because there is like Ollie Richards, Benny Lewis, Luca Lampariello, Steve Kaufman, love him. That's the guy who created LingQ, by the way. That's the LingQ guy. All these, most of these names are stars in the language learning area, not specifically Hebrew. Language learning in general, it's good to, you know, to know the names. אבל את כוכבת. מה זה? את כוכבת. אוי, תודה רבה לך, אני ככה קטנה. שטויות, אני רק ממליצה לכם על הכנס. Just recommending you the conference, it's free. Like, if you come on time. They are trying to sell those recordings for later, but, you know, if you come on time, it's free. This, okay. And then, this is more or less it. So we have three levels. I will not go through the routine of dividing to the levels. Beginning, intermediate, advanced. We have three rooms. And you can, of course, try in one room. You see the level is not exactly yours. You can switch. For that, we have... Oh, I need to open the chat. Opening the chat and sharing the screen again. Share screen, share. Okay, so I'm opening the chat, and I opened this document here. This document is the main document with the links to the rooms according to the level. So I do recommend to keep the main document opened all the time, so you can easily navigate from one room to another instead of going through the main room each time and asking to allocate you to the right one. So this document open, keep it open. Oh, I see many of you are already here, which is great. Now, but I'm also posting everything in the chat. So today, beginners, today go with Nastya.
And the link to her room is this. Okay. Wait, I think I made a mistake. Advanced, I didn't change, sorry, I didn't change it. Advanced, yeah, now it's correct. Advanced are with Ziv. And here is his room. And here is his room. Sending in the chat and also here in the document. And they say beginners with Nastya, advanced with Ziv, and intermediate are here with me. And you can just, you know, just stay here, go nowhere. Main room, Alisa. No link here. Any questions so far? No questions? All clear? Okay, great. So we can get started again for the new of us. Uncle, your teacher with whom you think you want, which of your level, and wait for, unless it's the main room, wait for the teacher to disappear. Because first the teacher must enter his or her room and then you can enter. Otherwise you'll come being ping-ponged here back and say, no, I can't enter. So the teacher is not there yet. So we had that problem before we sorted it out. So, בהצלחה, שיעור מוצלח, ויאללה. אחת, שתיים, שלוש, ו... Your name. Bye-bye. Bye. I didn't say that you can come back for a short chat afterwards from your rooms. Come back to me. Just say goodbye together. Okay. Okay, intermediate here. Wow, haven't seen you for a while. Kama zman lo ra'iti etchem male zman. Male, male, male zman. רגע. מעניין, אופק היה צריך להגיע. רגע, רגע, רגע. אופק was supposed to come. אותו ה... רגע. Maybe we are gonna have Ofek with us, who is he's getting ready to be a teacher. So I'm inviting him to my lessons. We will involve him here or there. Mm-hmm. Okay. אז מה שלומכם? מה שלומכם? בסדר, מעולה, מצוין. יש לי משהו בשבילכם. אני רציתי לדבר על. יש לי. Okay. עשינו כבר, מדי פה כבר ראיתם קומיקסים של נדב, אוקיי? אז רציתי לקרוא אתכם קומיקס אחד של נדב, to read a comics, נדב's comic with you, ולדבר על זה, ולדבר על זה, ו... רק רגע, אני רוצה לדבר על אומיקרון. קודם, קצת לקרוא, אחר כך לדבר. נמאס לי מאומיקרון. נמאס לי מאומיקרון. אומרים ככה? נמאס לי? מי? I didn't get the last one. האחרון, המילה האחרונה הייתה? נמאס לי מאומיקרון. אומיקרון? מה זה? מה זה אומיקרון? קורונה. למי לא? זה מעצבן. מה אתם? מי אומר? באינטרנט חברה שלי שאלה, מה אתם חושבים? My friend, like, בפייסבוק שאלה, מה אתם חושבים? קורונה תישאר איתנו לנצח, will it stay with us forever? לנצח? או זה ייגמר? מי אומר שלנצח? Who says forever? עד כולם חיסונים. לחית נוסעים. כן. ומי אומר שזה הולך להיגמר לגמרי? Who says this will be over? אני רוצה. אני רוצה שקורונה תיגמר, אבל כן, אני חושבת שאתם צודקים, I think you're right. אם פה היא תישאר, אבל אנחנו נתמודד איתה יותר ויותר טוב. מה זה? נתמודד. יפה, שאלה מצוינת, וזאת מילה טובה. להתמודד, I'm writing. To manage, to deal with, to handle. To handle, to cope with something. When something is difficult, מתמודדים עם משהו. להתמודד.
to handle, to cope, yay. To handle, to cope. אני חושבת, אני חושבת שעם יותר זמן הרופאים ואנחנו בעולם, אנחנו will know, future, עתיד, don't tell me. יודעים, נדע. נדע מה להתמודד את הקורונה. כן, אנחנו נדע איך להתמודד. אני רוצה לדעת משהו. בבריטניה כמעט אי אפשר לראות רופא אחד לאחד, גם באמריקה או רוסיה? זה תלוי, רוב הרבה תיגשים בטלפון או בזום. אוקיי, בטלפון וזום. אבל לפעמים הרופא צריכים לראות אותך. הרופאים לא רוצים לראות את האנשים. Patients. Sorry, איך אומרים patients? מטופל. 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 כן, רק מטופלים עם קורונה? לא, לא, anything. רק במחשב או בטלפון. זה לא רעיון רע, בגלל הם לא, זה לא חשוב לראות בפנים, פנים בפנים, זה לא צריך כל הזמן. לא, אבל מה קרה אם אולי יש להם סרטן? זה משהו אחרת. מה המצב ברוסיה, אליסה? אין בעיה. הרופאים רואים את המטופלים כרגיל. כרגיל, רק ארבע מסכות, לפעמים מסכות יותר... כן. יותר יעילות, אבל אין הבדל. הרופאים לא מפחדים. הרופאים אמיצים. גם בפולין, אין בעיה. וגם בארצות הברית, הרופאים יכולים לראות את אנשים שאין להם COVID. אם יש להם עוד דברים, מישהו יכול ללכת לרופא. כן, יש אופציה. אפשריות, יש אפשריות. בפנים בפנים או בזום או בווידאו. אבל באנגלית גם מומחי, אשתי צריכה לראות מומחי, אבל המומחי רק רואה את אשתי רק במחשב. מה עושה מומחה? Specialist. או consultant. יותר, איך אומרים, efficient. יותר טוב בשביל הרופא לראות את המטופלים בטלפון או במחשב. אבל אם הוא באמת צריך לראות את הדבר, את הפצע האומה, אפשר לראות את הרופא, אפשר ללכת למשרד. כן, כן, זה תלוי, זה תלוי. אני זוכרת שאבא שלי, כשעשה עלייה לישראל, מרוסיה עשה עלייה, הוא כעס מאוד על רופא משפחה, כי רופא משפחה הסתכל כל הזמן במחשב. ולא הסתכל עליו, כי ברור, כי רופא משפחה היה צריך להכניס את הנתונים
the data, היה צריך להכניס את הנתונים למחשב, כאילו, מי אתה, איך קוראים לך, מה היה המחלות שלך? ואבא שלי, למה הוא לא בודק אותי? Why is he checking? למה הוא כל הזמן במחשב? ולפעמים זה חלק מהעבודה שלהם, part of their job. לפעמים מספיק להם לשמוע, it's enough to hear מה התלונות, what are the complaints. לא תמיד בודקים, לא תמיד עושים בדיקה גופנית. הרבה מקרים לא צריך. כשצריך, רופאים צריכים להיות אמיצים. And when, yeah, when needed, רופאים צריכים להיות אמיצים. Doctors should be brave. And they are, basically. אז תקשיבו. רגע, אני כיף לפטפט איתכם, אבל היה לי נושא. It's kept to chat, but it's kept. It's fun to chat, but I had something to talk about. אז I need a volunteer to read. אוקיי, תדע לך שאנחנו יכולים לשנות את החיים שלנו. אנחנו יכולים לעשות דברים לציבור, נכון? לצבור רכוש ולהיות בדיוק מי שהיינו רוצים להיות, נכון? אוקיי, שאלה, מי מדבר עם מי? אלוהים? העננים עם הבנים, הבן אדם. כן, עם בן אדם. יש פה בן אדם קטנצ'יק, ונכון, עננים, אבל הכוונה היא... What did they say? הכוונה היא לאלוהים. Meaning. It's God. הכוונה היא, the meaning is, I mean, it is meant. הכוונה היא לאלוהים שמדבר עם בן אדם. יש לנדב סדרה של קומיקסים. סדרה? סדרה? Movie. A series. יש לו הרבה. על שיחות בין אלוהים לבן אדם הזה, קוראים לו גיורא. אולי זה לא אלוהים, אולי זה The Wizard of Oz. אולי, אבל כן. זאת סדרה, ואנחנו יודעים מהקומיקסים הקודמים. אנחנו יודעים מהקומיקסים הקודמים שזה אלוהים, וזה גיורא, לפחות גיורא, that's the name of this guy, גיורא חושב שזה אלוהים. גיורא definitely is talking to God, like at least it's what he says, לפחות זה מה שהוא אומר. אז אלוהים אומר, תדע לך, another volunteer for translating volunteer. תדע לך. You should know. I will. Maybe Diana, go for it, because you have this, we will know, נדה, that you ask, and here we have תדע. No. You should know. You should know. Mm-hmm. Like, it's the future, you will know, but it's meant as an imperative. No. No to you, like you should no know. No to you. תדע לך. Yeah. Or is it you should know, or you know that we can? You know, like, you should know. It's like an imperative, tida, like, yeah. Okay. No. Know that. Yeah. Know that. Okay. Mm-hmm. You should know that you can, yeah. that we can change our life, uh-huh. That we can change our lives. Mm-hmm. We can do things Litzbor. Anyone knows Litzbor before I write it down? Litzbor? To societies. One by one. To society? No. Tzibur is society. Tzibur. It is the same. I חשבתי tzibur. Mm-hmm. But it is, you know what it is? To it's public. Collective, the public, the collective mm-hmm, public. Mm-hmm, yeah. So the root is about collective, but this is a verb. To collect. Yeah, to collect mm-hmm. together. So thank you, Lucy. That was a good one. So tzibur is the public. Slash society, and litzbor is to accumulate together, to accumulate
I don't know why it's important. And I know that למה זה חשוב לדעת, אבל מצבר is the generator in a car. אבל כן, כן, יש ביטוי, יש ביטוי שאני אוהבת, והביטוי הוא expression, ביטוי, למלא מצברים. למלא מצברים. To fill up the accumulators, literally. אבל אומרים את זה כשאני עייפה במשך הרבה זמן, אני אומר, טוב, אני צריכה חופשה למלא מצברים. You see? אני צריכה חופשה, I need a vacation, למלא מצברים. To fill up מצברים, the accumulators, meaning to get my energy back. That's an expression, למלא מצברים. מה זה באנגלית? To get my fill. Yeah. I know, to recharge my batteries. Yeah. Oh, to rejuvenate. כן. Rejuvenate. למלא מצברים. Okay, here we go. So we have מצבר, came with a לצבור to accumulate together. אז על מה הוא מדבר? לצבור רכוש. רכוש. Collect our energy or reboot and to be exactly it's the exact meaning it's called to collect rechush property and to be exactly who we want to be hayinu rotzim what's the nuance of hayinu oh we wanted to be we would like to be for expressing the would would say I would like in Hebrew hayiti rotze bidiyuk can I just sorry Elisa rechush is property is that anything or just like buildings anything. Property anything. All right rechush ze kol ma shayach lecha your belongings אוקיי, והאיש אומר נכון, גיורא אומר נכון. אוקיי, הבא, קלוז-אפ. מי רוצה לקרוא? עוד מישהו? לא. קדימה. I can do it. העניין שרוב האנשים יודעים מה לעשות, אבל מעט אנשים עושים את מה שהם יודעים. לדעת זה לא מספיק. אתה חייב לפעול. To act. אוקיי, תודה, מעולה, מצוין. זה היה מושלם, that was perfect. מישהו רוצה לתרגם? Someone else to try? Aliza. I'll have a go. I think I saw Aliza. Maybe raising her hand before, but you'll be the next. You're Elisa. There's my colleague, Elisa. I need Mufu Bill. Okay, the subject or interest that the majority of the people know what to do, but few people do what they know. To know this isn't enough. You must act. Yeah, act. כל הכבוד, יפה. This thing, just one tiny thing. העניין ש... Sometimes we say, העניין הוא ש... The idea. The thing is. Okay. מה הוא עונה האדם? רגע, אני עוד לא רואה. זה... כמו... אוקיי. אוקיי, אוקיי. תשובה לא תשובה, ככה כותבים...
אוקיי, אוקיי. והנה, close up. כן, close up. וברי, אתה רוצה לקרוא את העברית או אתה רוצה את האנגלית? No, this you mean. I'll read it in Ivrit. Yeah, I'll read it. You want to read? I'll read it first. Vahachlata amitit nimdedet ba'avoda she... Oh, sorry. Oh, ba'uvda. I know what that means, a fact. Yeah, נכון, נכון. And it's also the name of the airport you go to, used to go to for Eilat. Ah. Ufda. Anyway, just Braka Derech Agav. She nakatet. Oh, nakateta. Nakateta. But pa'ula chadasha. Im en pa'ula siman. She adayin lo mamash ha chachlat no ha chal no what is it hechlat no it's not hechlat but ata she lo hechlat hechlata hechlateta double T halachteta oh to mevin that's it mevin okay. Oh dear. Slicha, I need to undress after that one bit. That was a tough one. I'm hot. Hachlata amitit. The real decision. The real decision, and you keep going. Nimdedet. Limdod. What's limdod, quote unquote? Limdod. To check? To measure is perfect. To measure. And now this is nif'al form of to measure. Limdod. Be measured. Passive. Measured. Is measured. Passive. To be measured. To be measured. Lihimaded. And hachlata amitit. Real decision. Nimdedet. Is measured. Measured. Larry, keep going. Amitit nimdedet ba'uvda. In fact. Nimdedet be'uvda. It's not in fact. In fact. In the fact. In the fact. By the fact. Like what measures the real decision? What shows that this is the right decision? How do we measure that this decision is right? By the fact. The fact. Action. בהחלטה אמיתית נמדדת בעובדה ש... Here, Barry had a tough time because the god is talking to Giora. Giora is ata, the male you. So, we have נקטטה, החלטטה. We have תטה בסוף. So, you see, when we have a root that ends with a tough, or tet, any t sound, tet here. We have here two verbs that end with tet. And then when you address a boy and you want to say ata in the past, yeah? If it's, well, asot, it's asita, you add a ta, yeah? If it's lamadeta, okay? L-m-d, the last letter is d, dalet. Of a root, and it would be lamadeta. What happens if the last letter is tet? So it would be teta. Nakateta. Hechla teta. You do what to say together? Hechla teta. Hechla teta. I say she niktat. Niktata. Nakateta. This one is an expression. This verb is used mostly with this noun. Linkot ba'peula. That's to act upon something. Take action. Linkot by itself. I can't even tell you exactly what it means. Like, it's like to act, to name. Linkot ba'shimot. To be specific about something. I can't, yeah. It's usually somewhere in some, it's usually in many in expressions. So the very common one is limkot pepeula, is to act upon something. To act.
to act. So, החלטה אמיתית נמדדת בעובדה. Real decision is measured by the fact שנקטת בפעולה חדשה. What's that? Is measured by the fact that you... That you בפעולה חדשה. בפעולה חדשה. With a new action. יפה. that you acted out some new action. So it's measured by the new action. Correct decision is measured by taking, oh, here we go, by taking a new action. And the rest is easier. Im ein pula. If there is no action. Siman. Sign. Sign. Mm-hmm. We kind of skip, swallow the part, and it is a sign. We can do that. Pabula, Siman, she'adayin lo mamash hechlateta. That you haven't decided, right. Really. Hechlateta. And what's this, Tamvin? What is this apostrophe? Tamvin? Yeah. To understand? Yeah, right. That's how ata is shortened, and in colloquial speech, leave. We swallow ata a lot. What else do we swallow? Our pride. Hey. Pride. Hey, some ta, yeah, hey, we swallow, yeah, yeah. Something with tough and another one with tough. We swallow a lot. Et. Mm-hmm. When we say something like Raita et Haseret, Raita Taseret? Raita Taseret. So it would be something like that again. So this tough and apostrophe can mean two things. Raita Taseret, like that. Taseret. And it could be Tamavin, that's Ata. So it can be two things. Here it's Ata. Chat Tamavin. So they have. Yeshlem, I'm Chavarim. Atarim, Elohim, Vegiora, Medabrim, Kmo, Chavarim. Okay? Ma Giora Margish? Tistaklo al Giora. Ma Hoshev? Mevulbal. Mevulbal, אולי, כן. Mevulbal. Uh-huh. עוד משהו? Who מתבייש? אולי הוא מתבייש, אוקיי, יכול להיות, יכול להיות. אולי מתאכזב. הוא מאוכזב, מתאכזב או מאוכזב, יכול להיות. הוא כועס. הוא נראה. הוא נראה מבולבל, הוא לא מבין. כן. עכשיו, בואו נראה, בואו נראה. מה גיורא אומר? התחלת השיר. היי, שאלה רק. התחלת להקשיב לטוני. It's a name, name, family name. Tony Rofinis Robbins. Itchalta lehagshiv le Tony Robbins shuv, ha? Okay. We will finish reading vaz nedaber mi ze Tony Robbins vechule vechule. At kol yazel shel itchalta ata itchalta lehagshiv le Tony Robbins shuv, ha? Ma Elohim one? תגיד מה שתגיד הבין אדם יודע לתת מוטיבציה whatever you say. Yeah, tell what you want. Tagid mash tagid. Whatever you say. Haben Adam. It's Ben Adam. Ben, oh yeah. Person. What's colloquial about this? No. Meet a person. Yeah. A person. Human being. Yeah, Haben Adam. Yeah. Actually, it's kind of Haben Adam. Ben Ha Adam, basically. Like the perfect drum would be
You don't put Shmichut. Don't put ha somehow before Ben Adam. Ben Adam Yodeh Latet. But it sounds very friendly and colloquial. Ha Ben Adam Yodeh Latet. It sounds very kind of natural. It's not very grammatically pure, but it's very natural and friend. And like at least Ha Ben Adam Yodeh Latet Motivatsiya. The man, the guy knows to give motivation. That's Mizuto, Mi Yodeh, Mizuto Ni Robbins. זהו, זה סוף, זה סוף הקומיקס, סוף הקומיקס, אין פה יותר. מי זה טוני רובינס? הוא מדבר על מוטיבציה. סמר, סמר, הוא שר, לא? סמר? זמר, אני חושב שהוא נותן הרצאות. על מוטיבציה. טוני רובינס, האם הוא שר? אני לא חושבת. אוקיי. טוני רובינס בסוט הברית, ממש ממש מפוסם. אני שמעתי את טוני רובינס הרבה שנים. הוא יכולתי לעזור לי, להוות and כמו יועץ או משהו כזה. Who was Sophie, Ken? אני לא יודע איך... זה טוני רובינס. לא יודע מי... יועץ או משהו כזה. טוני רובינס נראה איש מאושר. נראה איש מאושר. Looks like a happy person. ממש, ממש. זה הסוף של הסיפור? כן, זה הסוף של הסיפור. אפילו אלוהים מקשיב אותו. רק נהניתי את הסיפור. רק התחלת להנות, you just started enjoying, זה נגמר. אבל יש לנדב, נדב נחמני, יש לו הרבה קומיקסים, אתה יכול להמשיך לקרוא, כמו שאומרים, בזמנך הפנוי. At your free time, בזמנך הפנוי, at your leisure, בזמנך הפנוי אתה יכול לקרוא יותר קומיקסים על גיורה ואלוהים, אבל עכשיו, טוני רובינס, motivational speaker, אז לארי אומר שהוא מפורסם, ולארי הקשיב לטוני רובינס הרבה, אני שמעתי את השם, לא הקשבתי להרצאות שלו, עוד מישהו הקשיב? So anyone listened? מישהו הקשיב להרצאות של טוני רובינס? אולי אתם מכירים עוד מישהו שנותן מוטיבציה? כן, ואני ממליצה מאוד, הרצאות של טל בן שחר, שאפשר גם למצוא הרצאות שלו לא רק באנגלית, אלא גם בעברית, והוא מומחה באושר. אז זה גם על מוטיבציה וגם על עושר, אז אני ממש ממש ממליצה. קוראים לו טל בן שחר. מצאתי אותו. הוא ישראלי, נכון? טל בן שחר. הוא ישראלי, אבל הוא גר בארצות הברית. כן, שמעתי אותו. שמעת אותו או עליו? You've listened to him, you've heard about him. לא, לא, הקשבתי להרצאות שלו, כן, כן. באנגלית, כמובן. מעניין. אולי, אני אבדוק מה יש לו גם בעברית, אולי יום אחד. כן, גם יש הרצאות שלו בעברית, ביוטיוב אפשר לשמוע. והן מעניינות מאוד, אז אני ממליצה. תודה, תודה רבה. עוד משהו, מישהו, איזשהו מרצה שאתם אוהבים, מרצה שנותן מוטיבציה, שתפו. אני צריך דובר, is it דובר מוטיבציה? מפני שאין לי מוטיבציה בכלל. לילה טוב, אני צריך לשכב. Oh.
אבל אתה תמיד בא לפגישות של practice project, למרות זאת. איך אתה מצליח לעשות את זה בלי מוטיבציה? לא, אי אפשר. אבל למרות זאת, הנה אתה כאן. In spite of that, you're here. Here you are. Well, I'm just passing the time. No, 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 but admit. אני רוצה ללכת לחנות, ואני רוצה לקנות מוטיבציה. איפה? אני רוצה, סליחה, גברת, אני רוצה לקנות קילו מוטיבציה, בבקשה. כן? למה לא? פשוט. סליחה, ברי, יש הרבה וידאו של טוני רובינס באינטרנט. יש הרבה וידאו של... אתה ממליץ? אני לא יודע בדיוק, אבל אני הסתכלתי באינטרנט. לא, זה... טוני רובינס בארצות הברית ממש ממש מפורסם. אני אוהב להקשיב את הווידאו. אנחנו לא מדברים. ללמוד עברית? מה? לא רק, לא. לא בטוח בספרתית. אני יודע את זה, אבל עברית? לא בטוח. Larry, ללמוד משהו? או מה? מה לעשות באינטרנט? ולהקשיב להרצאות של טוני רובינס באינטרנט. מעניין, ברי, כמה הרצאה של טוני רובינס, אולי זה כאילו מוטיבציה. לא, זה הבעיה שלי. אני, alright, בפעם ראיתי, how do you say counselors? יועצים וכולי. אבל אני אף פעם לא מאמין את זה. אני כל הזמן, אני סיניקל. ציני, אני ציני. סקפטי. ולכן, אם זה ציני, אי אפשר לקבל benefit, כן? תועלת is benefit. אי אפשר לקבל תועלת. Larry, do you do counseling? Larry, אתה נראה כמו your ex. תודה, אבל אני לא יודע מספיק כדי להזור את החברים שלי, אני לא יודע מספיק. אבל שמי, השם שלי הוא וייזמן, אבל אני לא חכם. לא, אני זינגרבן ואני לא שרה. אבל אולי אתה כן, כי אני חושבת שאתה כן נותן השראה, inspiration, על ידי דוגמה אישית. לא תמיד צריך לדבר, לא תמיד צריך לשכנע או להסביר, אפשר לתת השראה על ידי דוגמה אישית, just personal example. אני מאמינה בדוגמה אישית יותר. אליזה, מה זה השראה? השראה, while I'm writing, who knows what that is? השראה. Anyone? משהו עם שיר? השראה, inspiration. תודה ששאלת, תודה. כן, אז מוטיבציה זה דבר כזה, אני, יש לי חברה, כאילו להמשיך את קו המחשבה של ברי, to continue Barry's thought, להמשיך את קו המחשבה של ברי, יש לי חברה שהיא אומרת שהיא לא מאמינה במוטיבציה.
מה הכוונה? מה אתם חושבים? איך אפשר להאמין או לא להאמין במוטיבציה? מה יש שם לא להאמין? What's there not? סליחה, ליפה, אבל יש לי שאלה, סליחה. בודי. מה ההבדל בין שמעתי לו, שמעתי אותו, שמעתי עליו? רגע, שאלה מצוינת. רגע, שמעתי אותו, I heard him. I heard him. About him. שמעתי עליו. מה זה? מה אתם חושבים? About him. Heard about him. כל הכבוד, כמו שמדו עושה, אתם גם תשאלו אותי ככה, זה מצוין. ושמעתי לא אמרת. This one sounds like an older Hebrew, like I listened to him, but it's I can't say it's very modern Hebrew. שמעתי לא, maybe you can. אני כותב במרכאות. שמעתי לא במרכאות, מרכאות, you know that, right? מה מרכאות? לא. I'm writing in quotation marks. מרכאות, like I listened to him, I agreed. כן. It doesn't sound really very colloquial. Let's see. שמעתי, it could be. שמעתי אותו, heard him, שמעתי I love heard about him. Can you say שמעתי ממנו? Yeah, I heard from him. That's בדיוק כמו באנגלית, בעברית, אותו דבר. שמעתי ממנו, כן, שמעתי ממנו. לא שמעתי ממנו שנים, haven't heard from him for age, for years. שמעתי ממנו. Heard from him. אני רוצה להגיד לברי, שאם הוא מוצא את חנות ש... יש מוטיבציה למכור, אני רוצה לדעת. אולי אני יכול לקנות מוטיבציה באמזון פריים, כן? אולי יש להם את הכל. אני רק צריך לחכות אולי יום או יומיים. טוב לך, אתה גר באנגליה. אני אתנה מוטיבציה באמזון פריים, אני אקבל מוטיבציה בקיץ. מהר מהר, יום יומיים יהיה בדלת שלך. בארצות הברית? כן, כן. מחוץ לארצות הברית, אני ברוסיה עכשיו, זה עולה המון כסף, אז אין לי מוטיבציה לקנות מוטיבציה באמזון פריים. לא, לא. נכון. אתם חושבים שנולדה עם מוטיבציה או אפשר ללמוד עליו? That's my question. שאלה מצוינת, excellent question. מה אתם אומרים? מקבלים מוטיבציה, לומדים, לומדים מוטיבציה. כן, ללמוד, כן. אני חושב שמוטיבציה זה דבר או משהו יום-יום. יש ימים שיש לנו מוטיבציה לעשות דברים, ויש ימים שאין לנו מוטיבציה, אנחנו עצלנים, עייפים, לא משנה. לפעמים המוטיבציה משתנה. משתנה. לדוגמה, יש לי מוטיבציה, היה לי מוטיבציה ללמוד גרמנית, ועכשיו יש לי מוטיבציה ללמוד עברית. אני חושב שזה לא, איך אומרים את זה? תוקן, מבינה? תוקן? תוקן? לתקן, to repair. Or correct. לא, תוקן זה משהו, איך אומרים את זה? אני לא יודע באנגלית איך אומרים תוקן. בגרמנית? יש מה, תקין is like, all right, fixed.
אז יש תקווה בשביל ברי. אני חושב שאם אנחנו עושים את הדבר הנכון, אנחנו, כאילו, זה, מוטיבציה זה, זה לא, זה לא משהו חיצוני. חיצוני? אבדינג, it's the אבדינג. How said? מוטיבציה, לא אבדינג. אתה יכול לכתוב בצ'אט? Or abiding. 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 יש עוד מילה ל-abiding? אני, לא, אין לי הרגשה מספיק מדויקת מה זה abiding. דוברי אנגלית, עוד מילה ל-abiding? באנגלית, abiding, משמעות, to dwell, dwelling. More consisting. Abiding. לא. מי משתמש במילה abiding? לא באנגליה. To abide means to follow or to obey, like to abide by the rules means to obey the rules. So the Hebrew and morphix is nishma or tsayit or shma bekolo. אבל איך זה, אני לא מתחבר לי עם מוטיבציה, כן? זה לא מחייב אולי, כן? מדה, אולי זה מה שאתה רוצה להגיד, לא מחייב. לא מחייב. It doesn't make necessarily make you do things. It doesn't. It's not. Motivatia. Visually, motivatia. Ze kamo ekorim assertiveness. Ani. Ani choshev she ze beseder. Not beseder. Sorry. Biyachad. Assertiveness and motivatia. אסרטיביות זה כמו בעברית אסרטיביות, זה אסרטיביות, זה יכולת לבחור את הדברים הנכונים, כן? בעברית לקחו את אסרטיב, בעברית זה אסרטיבי, וזה כשאתה יודע מה טוב, מה לא טוב, מה חשוב, מה לא חשוב. אני לא אסכימה איתך, ברי. לא, אני רק רוצה להגיד רק משהו אחד, בגלל אני נוהגת עכשיו. אז אני חושבת שהמוטיבציה זה יותר קשה בשביל המבוגרים, בגלל אם מישהו לא מבוגרים, younger, צעיר, יש הרבה דברים שהם רוצים, ואז אנחנו גדולים, גדלים, אנחנו גדלים, מתבגרים, גדלים, we grow, מתבגרים, we age. אז אוקיי, כשאנחנו מתבגרים, רק בשבילי, אני חושבת, אני הדתי, אין הרבה דברים שאני רוצים, או שאני צריכים עכשיו, בגיל, בחיים שלי. למה? כי זה לא חדש? כי כבר ניסית כל מה שרצית, ואת כבר יודעת מה זה? למה? לאן זה נעלם? בגלל... אני לא, כשהייתי זעירה, הייתי ילדים והם רוצים משהו, ועכשיו אין הרבה דברים שאני רוצים, ואין לי מוטיבציה, אין לי הרבה מוטיבציה חזק לעשות משהו, או לקבל משהו. אני לא צריכה, הפרספקטיב שלי דומה שעבר.
Emda is perspective, isn't it? Emda? I'm sorry? Perspective. Yeah, is that the same? Oh, is it? Yeah. My perspective is different. I don't, yeah. Anyway, so. גם אני חושבת שבגלל הזמן של קורונה, גם הדברים שאני חשבתי שחשוב, זה לא חשוב עכשיו. ברגע שמלמדים את התשובה, זה הולך להנשיב. אני לא יודעת. אני חושבת שמבוגר, כשיותר מבוגר, כשאנשים יותר מבוגרים, המוטיבציה משתנה. אולי קצת נמוכה. אולי זה פחות אימפולסיבי, זה פחות אני רוצה לנסות דבר חדש, כן? כשצעירים הכל נוצץ, נוצץ? מה זה נוצץ? מה זה נוצץ? ספרקלינג, הכל נוצץ. ספרקלינג, נוצץ, הכל נוצץ, הכל חדש, הכל מעניין, והכל הפתעה. הכל הפתעה, אנחנו לא יודעים למה לצפות, כן? ואולי זה מגניב, ואולי זה מגניב. אנחנו חוזרים לפיסה, ונאמר שלום. תודה רבה לכולם. אנחנו שומעים את הקבוצה השנייה. אז זהו, אני אומרת שאולי כשאנחנו מבוגרים יותר אנחנו פשוט, יש לנו ציפיות, expectations וחששות and worries, לכן יותר קשה לפתח מוטיבציה. השאלה שלי, האם ניקח את דיאנה וניקח את לארי. לארי, מה אתה אומר לדיאנה? האם אפשר להקשיב להרצאות ולקבל את המוטיבציה מבחוץ? שמישהו ייתן השראה. Someone giving, כן, השראה. אני חושב שכל המוטיבציה זו פנימי, כוח פנימי. אז מה זה נותן לנו להקשיב להרצאות? אם זה לא פנימי, זה עובד? אני חושבת שמוטיבציה זה משהו שינה, סליף, בן אדם. זה משהו שישן בתוך. וצריך להיות ער. ער. להתעורר. כן, להתעורר אותה, המוטיבציה. להעיר אותה. אני חושבת שכל אחד פה יש מוטיבציה, אם לא, הם לא יהיו נהיו בשיעור הזאת. מסכימה לגמרי. אליסה ואליסה מסכימות לגמרי. סליחה, פתאום יש לי מוטיבציה. למה? מפני שמציתי את זה. זה המוטיבציה שלי. כן, זה פצפצים, זה מה ש... כן, אין כמו פצפצים, כן, כן. אוי, סליחה, אני מתה על פצפצים. להירגע, do calm down. אני לא בטוחה שזה עוזר למוטיבציה, אבל כן, בדיוק מוטיבציה זה מאוד חשוב בשבילנו, בשביל כל מי שלומד שפה, כי ללמוד שפה צריך הרבה כוח, צריך הרבה זמן. דפנה. גם את. וואי, לדפנה יש יותר. שיש מור. ולי כרגע אין. אז רציתי לסיים עכשיו את השיעור הזה. רציתי לבקש מכם, just to ask from you,
לחלוק עם האחרים, share with others, את המוטיבציה שלכם ללמוד עברית ספציפית. זה, אני שמרתי את השאלה הזאת לסוף. I kept this question for the end. אפילו לשאול אתכם, אחד אחד, just one by one, מה המוטיבציה שלכם? מה נותן לכם מוטיבציה ללמוד עברית? אני הייתי בישראל לפני 6 שנים והיו לי חברים שמתגורים בישראל, אבל הם לא רצו לדבר בעברית איתי. למה? בגלל שאני לא יודע מספיק מילים, או אני לא יודע, לדעתי לדבר, הם מעדיפים לדבר באנגלית, בגלל שאני לא ידעתי מספיק עברית. עכשיו אני מקווה שאני לחזור לישראל, ואני מקווה שאני יודע מספיק כדי לבטא איתם. כן, כדי לדבר איתם, כן, אני חושבת שכן. ותתעקש, be insistent, תתעקש, אל תיתן להם לדבר. המוטיבציה שלי זה היה שרציתי לעשות משהו בתקופת קורונה, במשך קורונה, היה לי זמן, זה המוטיבציה, זה מה שאמרתי, שהמוטיבציה משתנה, שהיינו צעירים, היינו צריכים לעבוד ולטפל בילדים ודברים כאלה, אבל עכשיו יש לי זמן, והמוטיבציה זה לעשות משהו עם הזמן. באמת, כל הכבוד לך, באמת. המוטיבציה שלי, סליחה, המשיכי. אין לי עוד מה להגיד, זה רק צריכים לעשות משהו. עכשיו אני לא יכולה לעבוד, לא יכולים ללכת לסרטים, למשרדים, המצב לא טוב פה בקנדה, אז צריכים לעשות משהו. אוקיי, סרה, סליחה. המוטיבציה שלי, כי יש לי קרובים שמדברים עברית, ואני רוצה לדבר איתם. וגם אני אוהבת לדעת את התנ"ך, ואני קוראת בתנ"ך לפעמים. כן, ואני מוטיבציה שאני קראתי בספר שהשפה that's made creation, how do you say? The creation of what? The creation of the world. The word Bria is creation of the world. Mm-hmm. Oh, really? Bria. Bria she'olam se beha tzfa ha ivrit atika, eh? Atika. So maybe not this word. Aval se it interests me. Me'anyenet iti. כן, תנ"ך הוא, כן. קורונה מאוד עוזרת לנו ללמוד עברית, אבל תנ"ך, קורונה זה התחיל עכשיו, תנ"ך תמיד עזר לאנשים, נתן לאנשים מוטיבציה
ללמוד עברית. כן, משפחה. כן, זה השפה אשה. It's really fiery language. כן, מה זה fire? שפת אש? אש, אש. מה אתה רוצה להגיד? אש. אש, כן. אש. שפה אש. שפה אש, אוקיי, עברית. אוקיי. אני על עצמי, אני אוהב ללמוד שפות, מעניין אותי ללמוד שפות דרך, באופן כללי, אבל באוניברסיטה אנחנו לומדים הרבה שפות, אחת מהן עברית, ואני אהבתי מאוד את השפה, אהבתי אתכם גם. ואולי אני אוהב את השפה, זה המוטיבציה הכי גדולה של ללמוד עברית. למה אתה כזה עצוב שאתה אומר את זה? מדו, איפה אתה? מדו, איפה אתה? מצרים. באיזה מדינה? איזאת מדינה? מדו? איפה אתה גר? באיזה מדינה? צהג. צהג? צהג. עוד ההג, ההג? כן, צהג. מה זה? זאת מדינה. כן. איפה זה באנגלית? איפה? צהג, זה במצרים. Mitzrayim. Oh, Egypt. שאלה מסוכנת לשאול איזה מישהו גר. כי יכול להיות שאנחנו לא מכירים את המקום, אז מה נעשה? מדו, ברוך הבא. תודה רבה. איזה מדהים לשמוע. צוהג זה עיר במצרים? זה עיר במצרים? מה? סוהג זה עיר, זו עיר במצרים? יא. אוקיי. קרובה ללוקסו ואסואן. אוקיי. בדרום. בדרום. כל הכל, ואיך מצאת practice project? איך מצאת יוטיוב? הערוץ שלך על יוטיוב. מגניב. אני חושבת שאמרת, נכון, איזה כיף. כן. טוב, חברים, אני חושבת שזהו, אני לא שמעתי את כל הסיפורים על מוטיבציה. I haven't listened to all these stories about your motivation, אבל אני מקווה שאני עוד אשמע. I hope I will still hear. I'm thinking of this project for months already, but I wanted to make like a gallery of, you know, interviews with you, like short interviews with each one that tell your Hebrew story. I'm just still trying to find the proper framework for to do this thing. Do you like the idea, basically? Just short interviews, like 10 minutes with each of you, and it will be very inspiring, I think, for other learners. את לא תשימי לב, זה יעבור ככה. אבל אם תוך שלוש דקות תספרי לי את הכל, אז נגיד זהו, נגמר. זה לא חייבים להיות on air. אם אני מוצא מוטיבציה, אחזור בשבוע הבא. אני חושבת שכן, אני חושבת שברי ימצא את המוטיבציה ויחזור בשבוע הבא, ואתה גם נותן לכולנו מוטיבציה עם חוש ההומור שלך, דרך אגב, yeah? Sense of humor? I think I know what's happening with your motivation, Barry. You just give yes. it all away to us. Yeah. Can I have it back, please? Guys, one tiny remark about our Friday meeting. I'm going to... Okay, I need to move it to Sunday.
this week because we have a celebration, New Year celebration, so I won't be able to be with you. But still, Alisa, if you don't mind, I think that people who have time on Friday, they can meet even without me. Nastia, echat chogeget bishvil shana tova. Not Tova, sorry. Shana Chadash. Chadash. Uchenet arbe. Right there. Ken ve. Tovit. Tova. Tuchnit Tova, mitzianet. Uchenet ve. Margisha Tov. אני שותה רק לימונדה, אני לא שותה אלכוהול, כן, אז זהו. כן, משעמות אנחנו, כן. אליסה, רק לעדכן שאצלי אני השיעור בשש וחצי ביום חמישי ולא בשש. As Chavurim, those who are here, you know that the updates of the teachers are via WhatsApp. That's what I've updated in the email, by the way. So today you already got the updated email. But emails are... It's better to be in the WhatsApp group because it's more like dynamic. Because still it can happen that the teacher is canceling the day before and teachers are announcing it via WhatsApp. So yes, join emails for all the links and information, and there will be link to WhatsApp, very recommended. If still you don't have WhatsApp, then just send me an email, okay? Then I'll go to WhatsApp and check for you what's happening there. That's what I do, yeah. But it's best to be on WhatsApp. Tov. As Shana Tova Lekulam. Have a wonderful year, everyone. Ve'atem notim li motivatzia. Okay. You too, Barry.